חברים, ידע זה כוח, ולכן מומלץ לקנות את הספרים האלה. אהלן חברים, קוראים לי שאוב, אני סטודנט בתחום כמה שנים, וגם אני ממליץ בחום ובאהבה לקנות את הספרים האלה כדי שבאמת יהיה לכם ידע אמיתי, ספורטולוגיה, אסטרואידים, כל מה שרצית לדעת, ואבן הפינה בתחום פיתוח הגוף. מומלץ בחום לכל מי שרוצה לשפר את ה... יכולות שלו, את הפיזיות שלו, את המטרות שלו, להגשים את המטרות, וזה באמת ייתן לכם כלים מומלץ בחום ובאהבה. חברים, היום אנחנו יודעים שידע זה כוח, שתדעו לאכול נכון, להתאמן נכון, ולהגשים את המטרות שלכם, שיצליח לאורך זמן, לא שיצליח לרגעי. ואני מאחל לכולם באמת הצלחה ענקית. תודה.